האמת זה... זה שיעור בפני עצמו מה שראינו פה, כן? זה רק על זה צריך להכין שיעור. זה שיעור מהחיים, ואני חושב שהשיעור מהחיים הוא השיעור החשוב ביותר והטוב ביותר שיש לאדם. נתיבות, קהל קדוש, מירי היקרה שאיתנו כאן היום בזכות האמונה, בזכות התפילה, בזכות המעשים הטובים שלה, מה שלפחות העידו עליה, ואומרת הגמרא בראש השנה, כשנגזר על האדם גזרה קשה והגזרה מתמתקת ומשתנה, סימן שחזקה שטובה בו, יש בו דברים טובים שהוא צריך להישאר בעולם ולעשות עוד מעשים טובים לעולם שנהיה כל כך רע לצערי. תקנו אותי באיזה שיעור, מולי העולם לא נהיה רע, אנשים נהיו רעים לצערי. בדור הזה נלקחים תפוחים יפים שהגנן יורד לגן, לצערי אנחנו נשארים בלי התפוחים היפים. אבל גנן טוב, אומרת הגמרא, הקדוש ברוך הוא כמו גנן בגינה, שהוא יורד לעץ שלו שבו הוא טיפח כל השנים, לעצמו הוא לוקח את התפוחים היפים ואת הרקובים הוא משאיר למטה לאחרים. במקרים המרובים תמיד הקדוש ברוך הוא לוקח את הטובים אליו. הפעם הזו התברכנו כולנו שהטובה נשארה לנו לעוד שנים רבות בעזרת השם. קהל קדוש פה בשידור קצר, מקווה שזה יהיה כמו שאמרה מקודם האישה הצדקת, שזה יהיה בול פגיעה קצר וקולע. אני מקווה שככה נהיה עם אוזן קשבת לשמוע מה זאת הודיה, כמה חשובה ההודיה, כמה חשוב להודות לקדוש ברוך הוא, עד כדי שהתורה כותבת שהיה אדם שהיה אמור לגאול את ישראל, היה אדם שהיה ראוי לגאול את ישראל, ואומרת הגמרא שכל התורה הייתה בו, הוא קיים את כל התורה, לימוד, תשובה, תורה, ללמד, ללמוד, להחזיר אחרים, הכל מהכל הוא קיים, היה זה חזקיהו, היה בו הכל. אבל ברגע שאמר הקדוש ברוך הוא זכאי אתה להיות משיח, בא לתת לו את שרבית המשיח לגאול את ישראל, בא הדין לקדוש ברוך הוא ואמרה, ריבונו של עולם, איך זה שנכון שכל התורה בו וכולם בזכותו זכאים וזכאיו, איך זה שלא אמר אפילו שירה אחת יגאל את ישראל, פעם אחת לא אמר לך תודה, לא אמר שיר והלל, עם כל הכבוד שיש בו את כל התורה, זה יהיה גואל ישראל? אמר הקדוש ברוך הוא, לדין צודק. ומאז אנחנו חכים למשיח בגלל שהיה אחד ראוי שפשוט לא אמר תודה. חזקיהו המלך היה קודש קודשים, מה לא הייתה בו? שירה. לא היה אומר תודה. אומר מדרש רבה, וככה כותב השולחן ערוך, אומר השולחן ערוך, עתידה כל השירה להתבטל מישראל, כל השירים מתבטלים, לא יהיו שירים, תהיה שמחה בלי כל השירה. אבל יש שירה אחת שלא מתבטלת, מזמור קוף בתהילים, מזמור לתודה, זה המזמור שלא מתבטל לעולם. למה? כי אין דבר יותר יקר מיהודי שאומר תודה, אין דבר יותר יקר מיהודי שאומר תודה. אומר השלה הקדוש, לא ראיתי אדם שכיף לשבת לידו יותר מאדם שעל כל דבר שלא עושים לו ממהר להגיד תודה. תאר לך אדם שאתה עושה לו קצת, לא אומר תודה, אתה עושה הרבה, לא אומר תודה, אתה מנסה לעשות, לא מצליח, לא אומר תודה. לא כיף להיות עם אחד כזה, כל מה שאתה עושה לו מובן מאליו, הכל אצלו מגיע לי, לא ראוי אחד כזה. אומרת התורה, מי ראוי? אחד שעשו לו מעט או ניסו לעשות למענו ואומר תודה. כיף להיות חבר של אחד כזה, עשית למענו משהו, שלחת לו משהו, העברת לו משהו, חידשת לו משהו, עזרת לו במשהו, והוא ישר תודה, תודה, תודה. טוב די, אל תגיד תודה, לא, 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 תודה, עוד אלף פעם תודה. אומר השלה הקדוש, אחד כזה הקדוש ברוך הוא ראוי שיגאל את ישראל. מי היה כזה? אומרת התורה, דוד המלך. לא היה צער שלא עבר דוד המלך, לא היה יגון, הנחה, לא היה ביזיון שלא עבר דוד המלך. לפעמים אני אומר את זה, אנשים לא מאמינים מה עבר האדם הזה. שאלו אותי ילדים שלי בשבת, אבא, דוד המלך זה אמיתי? אמרתי, למה? אמרו לי, אבא, זה הגיוני שהיה אדם כזה? אמרתי, אני לא יודע מה אתם יודעים בגיל 16, 17, 13 ו-8,
והגדולה, אני לא יודע מה אתם יודעים, אני קצת רוצה לתמצת לכם מה הסבל שעבר דוד בחיים, ממש בקצרה. אולי חלקכם שמע, אולי חלקכם לא, אבל רובכם יודעים שדוד המלך עליו נאמר חי וקיים. כולם שרים, דוד מלך ישראל חי וקיים. למה חי וקיים אומרת התורה? אומר המסילת ישרים, רבנו הרמח"ל, רבי משה חיים לוצאטו הקדוש, כותב בספר שלו, דוד המלך היה המשורר האהוב על הקדוש, על הקדוש ברוך הוא. עם כל השירים שכותבים היום וכתבו אז, כתבו תמיד שירים להשם. שירות, תשבוכות, הלל, הכל נכתב. אבל יש משורר אחד אהוב אצל הקדוש ברוך הוא. המשורר הזה נקרא דוד המלך. לא היה משורר אהוב אצל הקדוש ברוך הוא יותר ממנו. וככה כותב המסילת ישרים, דוד המלך היה המשורר האהוב ביותר לאלוקיו. היה אדם שמזמר והקדוש ברוך הוא בוכה. יש גמרא בחגיגה. הגמרא אומרת שלושה הקדוש ברוך הוא בוכה עליהם. אחד שיכול ללמוד תורה ואינו לומד, אחד שאינו יכול ללמוד תורה ולומד, ואחד שהוא פרנס שהוא לא ראוי להיות פרנס בציבור. מקשה על הציבור, מבזה את הציבור. אדם שיש לו ממון בגלל שהוא עשיר, הוא מבייש אותך, בגלל שהוא מפרנס אותך, הוא בז לך, הוא עושה אותך עבד. אומר הקדוש ברוך הוא שלושה, אני בוכה עליהם. אומרים על הגמרא הזו, דוד היה אחד שלא יכול ללמוד תורה, אבל למד אותה. הוא לא היה צריך לשיר, והוא שר למענו. הוא לא יכל לשמוח, והוא שמח כל ימי חייו. קצת ממה עבר דוד. אחד שהיה כותב אשרי תמימי דרך הולכים בתורת השם. לא עבר חיים קלים עד כדי כך שכתוב על דוד שהיה לו טוב רק בחלום. על דוד כתוב חלומות טובות, חלום טוב היה לדוד, אבל מציאות רעה. יש לצערנו אנשים חולמים שזכו בלוטו, קמים בבוקר, המשכנתה שלו חזרה פעם שלישית. זה אומרת הגמרא, מי שחולם חלום טוב רע לו. למה? עדיף היה לו להישאר בחלום. הוא קם למציאות קשה. אבל דוד מה היה חולם? היה חולם, אומרת הגמרא, היה אפילו בחלום, החלום הטוב שלו זה היה חלום רע. אפילו החלום, מה נאמר על דוד? היה חולם חלומות טובים. מה זה חלום טוב? החלום טוב שלו היה חלום רע. למה? רצה להתעורר ממנו, והתעורר למציאות קשה. כל הזמן רע רודף אחריו, אפילו יום אחד לא היה לו שקט. אומרת התורה, מקטנות, מבטן אמו, היה סובל דוד המלך. מהבטן של אמא היה כבר סובל, כבר דיברו על העבר הזה ממזר, זה לא שייך. אבא שלו היה ישי אבי דוד. יש ארבע אנשים בעולם שלא חטאו. לא יודעים מה זה טעם של חטא, אפילו אדם הראשון היה קדוש בגן עדן, תנא דבליהו כותב, גירש אותו השם, ככה מתחיל תנא דבליהו, גירש הקדוש ברוך הוא את האדם הראשון, טעם של חטא. אבל ישי אבי דוד לא טעם של חטא. זה לא אומר שאם לא חטא, לא טעה. בדבר אחד הוא כן טעה. היה בטוח שהבן הזה דוד ממזר. מה עשה? הדיר אותו משולחן האחים שלו. תבינו, חס ושלום, לא עליכם. אני לא יודע, הרבה אנשים בדור שלנו מאוד סובלים בתוך המשפחה שלהם. אחד סובל עם האבא, אחד סובל עם האמא, ההורים סובלים עם הילדים, האחים סובלים עם האחים, סכסוכים, קנאות, מה לא עוברים אנשים? אבל לעבור דבר כזה שכל האחים אוכלים בשולחן אחד, כולם אוכלים סעודת מלך ודוד אוכל לחם יבש, 28 שנה זה לא פשוט. ואחרי שהוא מסיים לאכול הפירורים שלו, אומרים לו בפירורים האלה, אומרים אל תיגע מצורע הזה. זה אם ניגע בפירורים שלו נמות מהצרת, שזה השם ירחם. 28 שנה דוד המלך חי ששונאים אותו, שלא אוהבים אותו. שכולם עובדים בעבודה מסודרת, הייטק, כל אחד עובד, זה בחברת HP, זה בזה, כל אחד עובד. דוד המלך, אבא שלו זרק אותו לצון, למה? הם קיוו שיום אחד יבוא והוא לא יחזור מהיער. יום אחד אולי איזה אריה, איזה דוב יאכל אותו. לא רוצים אותו. אתם יודעים מה זה ילד לא רצוי בבית? שלא נדע מה זה ילד שעובר השפלות בבית. אני יום יום יושב עם ילדים. אני לא מאחל לכם לדבר עם ילד שמשווים אותו בבית לילד אחר. אני לא מאחל לכם לדבר עם ילד שאוהבים בבית ילד אחר ממנו ולא אותו. אני לא מאחל לכם ילד שתמיד קונים לו אחרונים בכלל ויש כאלה שלפניו. אני לא מאחל לכם ילד כזה. זה ילד הכי מסכן בעולם. ילד שאבא אומר עליו, אתה לא הבן שלי, אתה ממזר. זה הילד הכי אומלל שיש בעולם. זה גודל להיות מסכן. אבל על זה גם הכנתי שיעור.
האלוהים יבקש את נרדף, שאתה נרדף בחיים בסוף אתה מצליח. אין אדם שבחיים לא נרדף ולא הצליח. כל מי שרדפו אחריו בסוף הצליח. אפילו ראש הממשלה, צדיק או לא צדיק, רשע או לא רשע, כמה רודפים אחריו, לך, נכשלת, לך, לך, בינתיים הוא כאן והם הולכים לעזאזל. כל מי שרודפים אותו בחיים, דו לכם מצליח. תראו כל דבר בחיים, עשיו רדף את יעקב, עשיו לעזאזל, יעקב שלנו. נמרוד רודף את אברהם, נמרוד לעזאזל אברהם שלנו. פלישתים רודפים את יצחק, פלישתים לעזאזל בעזה, יצחק שלנו. כולם, כל החיים, כל מי שרדף, תמיד הפסיד. מי שנרדף, תמיד הרוויח. איך אומרת הגמרא? אומות העולם רודפים את ישראל. כל האומות קלו, נגמרו. אין נאצים, אין את כל מי שהיה, נגמר אותם. אבל ישראל תמיד יש לנצח. למה? אנחנו עם נרדף. דוד היה נרדף. אומרת התורה עד כדי כך, שהיה כותב, ואוכל פיתי לבדי. היה אוכל לבד את האוכל שלו. לחם יבש, מצורע בדד יושב. היה כמו מצורע, השם ירחם. ממשיכה הגמרא ואומרת, ממזר היו קוראים אותו. אבל הוא, כך כתוב בתהילים, שקדתי ויהיה כציפור בודד על הגג. אומר דוד המלך, אני הייתי כמו ציפור. הייתי עולה לגג של הבית של אבא שלי. הייתי יושב על הגג והייתי כמו ציפור, מחכה שמישהו יתייחס אליי. שמישהו יאכיל אותי, הייתי בודד 28 שנה. ויום אחד, אותו דוד המלך, שהיה גר בבית לחם. תראו, המדרש מביא שבבית לחם היה שוד, או היה רצח, או היה פריצה לבית, או איזה משהו של פשע, היו ישר באים לדוד המלך. ישר טביעות אצבעות, דוד המלך זה אתה. תמיד הוא החשד שהוא הבעייתי. תמיד נפלו עליו ורדפו אותו. אבל אומרת הגמרא, אותו דוד בגיל 28, הולך ביער ורואה אריה שכבש בתוך לו. רואה אריה שנושך כבש. ריחם עליו דוד המלך. מה עשה, אומרת הגמרא? לקח את האריה, לקח לו ושיסע לו, קרא לו את השיניים, את קרא לו את הפה וגמר אותו. למה היה לו רחמים על הכבש? שראה ככה את הכבש גמור בתוך האריה, אמר לקדוש ברוך הוא, ראוי שכבש זה ישחט למענך כתודה. הלך שחט הכבש, שחיטה למהדרין, עשה לכבש הזה מצווה ותיקן אותו, העלה אותו למקומות גבוהים במקום להישאר בבטן והקיבה של האריה. אומרת הגמרא, אבל זה לא הסיפור. באותה סעודה שעשה לכולם ופינק את כולם, אומרת הגמרא, לקח דוד את האור של הכבש, לקח את האור, עשה חגורה וקשר סביבו עד גיל 70, עד היום שנפטר, 42 שנה. אומרת התורה, מה, אין עוד חגורות? אין עוד דברים יפים? למה דווקא את החגורה הזו? אומר דוד, על יום אחד שזיכה אותי הקדוש ברוך הוא לעשות מצווה ולשחוט את הכבש ולעשות כזה דבר ענק וגדול, אני לא יכול לשכוח לו שהוא זיכה אותי. על כן החגורה הזאת לא תעזוב אותי עד יום מותי. ככה היה מודה דוד לקדוש ברוך הוא. אני יש לי תודה להשם, הוא אמר. אני אוהב את השם. אני אביאו לי, אתם יודעים, הרב יעקב יוסף, הבן של הרב עובדיה, זכר צדיק וקדוש לברכה. היה לו צעיף כחול שתמיד היה הולך איתו. כל התלמידים אמרו לו, בוא נביא לך צעיף חדש. נביא לך צעיף חדש. אולי צעיף חדש? אמר להם, הכל תביאו חדש, צעיף לא. למה? אמר להם, את הצעיף הזה אשתי קנתה לי. לא, היא לא קנתה לי. היא סרגה לי. בגלל שהיא סרגה לי, אני לא יכול לשים צעיף אחר. אני כל כך מודה לה שהתאמצה למעני, שאני לא יכול לשים שריג. אני לא יכול צעיף אחר לשים במקומה שהיא עשתה לי. בן תורה אמיתי, תדעו לכם. אדם שיש לו כיפה, לצערי לא תמיד הוא באמת בן תורה. יש כאלה עם כיפה רפורמים, עם מחשימם. בן תורה אמיתי זה בן תורה שיודע להגיד תודה. בן תורה אמיתי זה אדם שיודע להודות. יש לו הודיה. הוא יודע להגיד, אבא, מזמור לתודה. תודה על כל... תמיד באות אליי נשים בוכות. אני לא יכולה, אני לא יכולה, אני לא יכולה, אני לא יכולה. זה בית לא שלנו. חיים בסחירות, חיים בסחירות, אני חיים בסחירות, אני כבר לא יכולה בסחירות. אני אומר לה, יש לך בעל? איך הוא? בעל מושלם, אין מילים, הוא לא אשם, הוא לא אשם. והילדים שלך איך הם?
בסדר, קטנים, בני 4 ו-2, והם בריאים, כן. אמרתי, יודעת כמה יש להם בית שלהם ויש להם ילד חולה בבית? כמה יש להם בית ארמון משלהם ובעלה כל היום במסיבות בריכות, רק בנות? את יודעת כמה? הבעיה, אומר דוד המלך, שאדם תמיד מסתכל על מה שאין לו. תמיד הוא רוצה לחיות ממה שאין לי, ממה יש לשכן שלי ולי אין. זה כל הדור שלנו. למה הדור הזה כל הילדות עושות את מה שסבתות לא עזו לעשות? כי הן רואות שהיא עשתה והיא קנתה והיא הלכה והיא צילמה. היום לצערי, אני אומר את זה ב-400 שיעורים שלי, היום שהולכים למסעדה לא הולכים לאכול, הולכים לצלם כדי שאחרים יאכלו את הלב. זהו. לא הולכים למסעדה כדי לאכול, היא לא רעבה, היא רק רוצה שזאת בבית תמות מאיפה שהיא נמצאת. אומרת הגמרא, אומר הרבי, קומרנה, יבוא דור ואנשים יחיו מהעין ולא מהצורך. אדם הולך למסעדה, שם 2,000 שקל במסעדה, הוא בא הביתה, אומר לי, אשתו, איזה רעב אני, יש איזה עוגיות בטיבר, משהו עובר. אני זוכר סבא שלי היה אוכל לחם, מלח, מלפפון, שלוש, 4 דקות יושב ועוד שעתיים מתפנק על המלח והיום אומר, איזה סבא אני, 16 ילדים, אתה סבא מכלום. היום יש הכל ואף אחד לא סבא, כולם רעבים. וזה אומר דוד המלך, עולם של אין הודיה בו. אף אחד לא יודע להודות על מה שיש. כולם תמיד בוכים, אין לי, אין לי, לא מספיק לי, חסר לי. אומר הקדוש ברוך הוא, אחד כמוך, לא ראוי להיקרא יהודי. איך אנחנו נקראים יהודי? אותיות? איזה אותיות זה? איזה אותיות? הודיה. אם אתה לא מודה, איזה יהודי אתה? אדם קם בבוקר, מה המילים הראשונות שהוא לא מברך? אדם קם בבוקר לא מברך. מה הוא אומר? מילה ראשונה שהוא קם, מה הוא אומר? מודה. מודה, אני... קודם כל תודה. אם אתה לא מודה, חבל קמת. והיה דוד המלך מודה, כי אתה אדוני מחסי עליון, שמתם מעוניך. אבא, לא משנה מה אני עובר, אני רוצה להגיד לך תודה. כן, בקושי, בצער, בשמחה, אבא, תודה. אומר הקדוש ברוך הוא, אם אחד כמוך, אתה חי וקיים. גם אחרי גיל 70, אתה חי וקיים. אתם יודעים? אתם יודעים? הספר הכי נמכר בעולם, שמחזיקים אותו מוסלמים, נוצרים, הודים ויהודים, זה תהילים של דוד המלך. אתם יודעים למה? כי כל הספר תודה על כל הצרות שאתה מפיל עליי. תודה על כל הצער שיש לי. על כל המחלות והמחלוקות שיש עליי. לכן תדעו לכם, מי שעושים עליו מחלוקת, מי שרודפים אחריו ואומר תודה, אהוב אצל השם. למה? אם תוציא את אותות מחלוקת, תוציאו את מזמור קוף. קוף עם מחלוקת, מה נשאר? תוציא קוף עם מחלוקת, מה נשאר? אותיות מחלות. כמה חשוב להודות לקדוש ברוך הוא. כמה חשוב להגיד, אבא, מה שעושים לי, תודה, זה ממך. כללים אותי, מבזים אותי, אני לא מרגיש טוב, חסר לי. אבא, תודה. צורת היהודי זה צורת ההודיה, מודה. אם אתה לא מודה, איזה יהודי אתה. מישהי פה מקודם אמרה על המלח. כמה הדמעות שלך, נראה לי זה הייתה אחותך. משהו כזה, הדמעות שלך היו מלוכות, משהו, הדמעות מלוכות, משהו כזה. תדעו לכם שמי שמחייך בדמעות שלו שמלוכות, מכשיר את הבשר שלו. עד כדי כך שאפילו המחלה הרורה יכולה עליה מהגוף שלו. איפה לומדים את זה? רבי נחמן ברסלב. והוא כותב, תראו. תארו לכם שעכשיו יש לי פה צלחת ביד ימין וצלחת ביד שמאל. ובאמצע יש לי צלחת שהיא ריקה. בצד ימין, הצלחת שיש לי זה מאכל שאסור לאכילה. בצד שמאל יש לי מאכל שמותר לאכילה. לקחתי את המאכל האסור והמותר, הרבבתי ביניהם בצלחת שהייתה ריקה. לאחר דקות הפרעתי את המאכלים. הצלחת שהייתה עם אסור לאכילה הפכה להיות מותרת לאכילה. והצלחת שהייתה מותרת לאכילה הפכה להיות אסורה לאכילה.
מה היה בכל צלחת. צלחת א' היה מאכל שאסור. צלחת ב' היה מאכל שמותר. הרבבתי אותם בצלחת אחת, אחרי שהם התערבבו, הפרעתי אותם בחזרה לצלחות שלהם. זאת שהייתה מותרת הפכה להיות אסורה, וזאת שהייתה אסורה הפכה להיות מותרת. מה הם המאכלים שהיו פה? מה? יפה מאוד. פה היה בשר אחרי שחיטה. פה היה מלח. המלח מותר לאכילה? מותר. הבשר אחרי שחיטה עדיין אסור. שמערבבים את הבשר והמלח, המלח הוציא את הדם, והמלח נהיה אסור לאכילה, והבשר מותר. לכן כשהבשר שלך חולה, או הבשר שלך חוטה, או הבשר שלך בצער, והגוף שלך מצטער, זה הבשר שלך. מחלה, קושי, פרידה, עיזבון, לא יודע מה. כל דבר גורם לבשר, מה לעשות? להזיל דמעות. לכן כשהבשר הוא תמה, חולה, עובר עבירות, ויוצאים לך מלח מהדמעות, המלח מכשיר את הבשר. בזכות הדמעות של האדם, שהוא בוכה והדמעות מלוכות, הוא יכול לתאר ולנקות את כל המחלות שבגוף, בזכות שהוא מאמין שלטובה זו. זה אומר רבי נחמן מברסלב. אהבת את זה. די, אני מתרגש, די. כמה זה נכון אבל? כמה זה נכון שאדם צריך לקבל הכל באמונה, הכל בהודיה ותודה, הכל בהודו להשם כי טוב, כי לעולם חסדו. ולצערי אנחנו לא חיים ככה, או שרובנו לא מאמינים בככה. תודה רבה. אומרת התורה, מה יתעונן אדם בחי שרק מתלונן כל היום? אומר דוד המלך, לך לבית חולים, לך תראה מה עוברים החולים, ואולי תפסיק לבכות על הצרות השטותיות שלך, תראה מה זה צרות אמיתיות. אומרת התורה, לא בכדי אדם ממורמר, מר לו. כמה פעמים יש מם בממורמר? כמה? ממורמר. שלוש פעמים מם? שאתם מאחלים לאדם לחיות את גיל מסוים, עד איזה גיל אתם מאחלים לחיות? כמה זה שלוש פעמים מם? אדם ממורמר לא מגיע לגיל 120, כי הוא ממורמר. ממורמר לא מגיע לשלוש ממים, כי הוא ממורמר. לכן מי זה אדם שמח? אדם שחי על פי שמש ומים. מה זה שמש? שמש זה אור. מים זה טהרה. קחו כל אדם פה שהולך לראות איזה מים, גלים, נהרות. תראו, אנשים עומדים בפקק שבע שעות כדי לראות נחל זורם חצי שעה. למה? הוא אוהב לראות נחלים, אגמים, מפלים. אתם רואים אדם הולך לים, איזה כיף השמש. כולם, יש להם טבע בבריאה להימשך אחר מים ושמש. אומרת הגמרא, מה הם מים ושמש? מים ושמש זה הודיה להשם. מים ושמש זה אורה. מים זה תורה? שמש זה תורה. אל תקריא אורה אלא תורה. מים זה תורה. מים ושמש זה תורה. מי יכול להגיע לגיל 120? מי שמודה על השמש והמים. כמה פעמים במילה שמש ומים יש ממים? שמש, מים, שש. שמש, כמה פעמים יש מהם פעם אחת ובמים? פעמיים. מי שחי באמונה בשמש ומים, חי שלוש פעמים מהם עד 120. אבל מי שלא חי בשמש ומים, תוריד את אותיות מהם. איזה אותיות נשארו? שיש. בית העלמין. אדם שלא חי באמונה, בשמחה, שמש, מים, לך, לך בית העלמין, שם אתה שייך. אתה חי בשמש ומים, שלוש פעמים, עד 120, יאללה. כל החיים זה להודות. הודו לאדוני כי טוב. כל החיים תודה. אתה יפה מה אתה רואה אנשים, מה איתך? בסדר, יהיה בסדר. מה יש לך? לא, אתה... כל החיים רמה, כל החיים רמה. די. טוב, בוא תתחזק. לא, לא, בא לי. בוא, לאן? בוא לבית חולים, בוא, תל השומר, בוא.
בוא להוספיס, בוא להוספיס, בוא. לא, מה יש לך? בוא. אני בשנייה מרומם אותך, אתה תראה מה שוכב שם, אתה תרוץ הביתה. לא, לא, לא. לכן אומר האדם, מה יתלונן אדם וחי? למה אתה רק מתלונן? לך ראה צרות משלך, ושים שמחה בלבך ותודה לקדוש ברוך הוא. כמה צריך להודות אילן? כמה צריך להגיד תודה על מה שיש? אני אומר לכם את האמת, אנחנו חיים בניסים יום יום פה, רק אנשים לא רוצים לראות את זה. אנשים לא רוצים להאמין בזה. אנחנו חיים בנס. כמה צריך להגיד תודה לקדוש ברוך הוא. לכן אומר הקדוש ברוך הוא, מי שמודה על קצת שיש לו, מרבה יהיה לו. אבל מי שמודה על מרבה שיש לו, אך, מי שלא מודה על מרבה שיש לו, מעט יהיה לו. רוב האנשים שמתמעט להם, זה כי לא מודים על הטוב שיש להם. לא יודע להגיד תודה, לא מסתכל תמיד על מה יש לי. תמיד מסתכל מה אין לי. מה זה אותיות חכם? איזה אותיות זה? חת, חף, מן. זה אותיות חצי, כוס מלאה. זה חכם. טיפש מי שלא רואה את זה. אתם יודעים, יש משנה שאומרת הדשא של השכן תמיד את הירוק. אומרת המשנה שם ככה, הבאנו על זה איזה חידוש באיזה מקום, אומרת הגמרא, למה הדשא של השכן יותר ירוק? כשאתה טס באוויר, מה אתה רואה למה תמיד? משטחים, משטחים, ירוק, ירוק, חום, סגול. כשאתה מתקרב, אתה רואה את החורים, אתה רואה שזה לא, נכון? למה הדשא של השכן יותר ירוק? כי אתה רואה את זה מהבית שלך, אתה לא רואה את החורים שיש שם. בוא תתקרב, תראה שהרווחים והחורים שיש יותר ממה שיש לך בבית, רק אתה מרחוק. זה נכון? לכן אומר רבנו בחיה, אומר יהיה אוהב השם בזה שיהיה תמיד מודה. תמיד תודה. לך תגיד תודה תמיד. אבא מזמור לתודה. אבא תודה על כל מה שיש לי. אבא כל מה שאתה עושה אתה עושה לטובה. מה, מה רע לי בחיים? בחיית, אבא, מה אני כזה, איזה בחיית אני בחיית. איזה, אני גלגול של אבי ביטר. איזה בחיית אני אבא, מה אני אגיד לך? אני משה כהן וליאת בנאי בדואט בפונטיאק, איזה בכיין אני אבא, מה אני כזה בכיין, איזה בכיין אני אבא. כל הזמן ממורמר, ממורמר. ממורמר אומר את הגמרא, מר לא בחיים. מר לא בחיים. כל הזמן חייב למרמור. אין לי, אין לי, אין לי, חסר לי, חסר לי. לכן יהיה אדם חכם, הסתכל בחצי הכוס שיש לו. תסתכל, תראה מה יש לי, לא לכולם יש את זה. תסתכל תמיד, אבא, תודה על כל מה שיש. איזה מעלה גדולה. אני רוצה להגיד לך משהו על סעודת בריאה שעשית. הגמרא אומרת במסכת ברכות, מביאה על ארבעה שצריכים להודות. היום אין קורבנות, אז אנחנו עושים ברכת הגומל. השבים מן הים, הולכי מדברות, החבוש בית האסורים ויצא, ואנשים שעברו יסורים, חולי, צריכים ברכת הגומל. אומר הקדוש ברוך הוא, היום אי אפשר לעלות קורבן, אבל היום אנחנו עושים ברכת הגומל. והוספנו על זה דבר ממש שמח, סעודת הודיה, שמביאים אנשים, ואנחנו משבחים את השם יתברך, מודים לקדוש ברוך הוא, אבא, עשית איתי נס ואני רוצה לפרסם אותו בגלוי. למה דווקא בסעודה, את יודעת? כי כשאדם מתרפא, מה מתרפא? בשרו של האדם. מה שמת להם בשולחן? בשר לאכול. אומרת הגמרא, סעודת הודיה שעושים סעודה, עושים אותה בבשר. למה? כי אני שם להם בשר על הבשר שהתרפא לי, שיהנו כמו שאני נהנה ממנו. שנית, יש מעלה גדולה יותר מסעודת הודיה. וזה שיעור תורה. כי עכשיו, מה ניצא לך? הנשמה. עכשיו את יכולה להמשיך לתקן את עצמך, לשפר את עצמך, להגיע לעולם של מעלה מתוקנת, משופרת, הרבה יותר טובה. ומה את עשית? שיעור תורה. את הולכת לתקן פה אנשים, לחזק עוד אנשים, לשמוע עוד שיעורים. המעלה של ברכת הגומל גדולה מקורבנות. ושיעור תורה גדולה מסודויה. ואת קיימת את כולם ביחד. ועל זה מגיע לך.
קהל קדוש, אמרתי שננסה את זה קצר וקולע. אני בחצי שעה איתכם, שעבר לי כמו שתי דקות, רוצה להגיד לכם שאפילו אני התחזקתי בלהודות לקדוש ברוך הוא. אני רוצה להגיד לכם שאין יותר מרגש מלראות יהודי מודה לקדוש ברוך הוא. אין יותר כיף לראות פה את הבת, את האחות, את המשפחה, שמחה בזה שאת איתם. יודעת כמה אנשים ניצלו וכולם בוכים שהם עדיין חיים? אומרת התורה, רשע, רשע, בחייו מת. צדיק, במותו חי. אומרים, רבותינו, איך זה הפוך? זה לא הפוך. אדם רשע שעושה רע לכולם, בחיים, הוא חי. מה כולם מחכים? יאללה, שימות כבר, הוא עושה רע לעולם. אבל צדיק, שנפטר, כולם מדברים עליו, איפה הוא, איך הוא חסר, כאילו הוא חי. את היום מוכרח את המשפט הזה הכי הרבה מכולם. כי את צדיקה, שהיית יכולה להיות חסרה לכולם, אבל את איתנו כאן. ועל זה כולנו פה רוצים להגיד לקדוש ברוך הוא, ולך שאמן, תודה. שלא נהיה שוכחים להודות לקדוש ברוך הוא. שתמיד נהיה מודים לקודש הבריחו. וההודעה הכי טובה זה לקיים את צוואת השם, את רצון השם, וזה תורתו הקדושה. שנחיה בקדושה, בטהרה, בצניעות, בהודעה, מעתה ועד עולם, אמן ואמן. קהל קדוש, נתיבות, תודה רבה ששמעתם אותי. אני באמת רציתי לעשות את זה קצר וקולע. אני באמת, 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 אני לא יודע אם את יודעת, לא יכולתי לבוא היום. זה היה כנגד כל הסיכויים. אין סיכוי שאני אגיע היום. לפתע פתאום נדחה שיעור מהיום לשבוע הבא. היה צריך להיות עכשיו שיעור בשעה 7, את לא תאמיני בכלל בצפון. גם אם הייתי רוצה, אין לי מטוס. וב-9 יש שיעור עכשיו בתח תקווה. אין מצב שהייתי מגיע. ואני מגיע מהצפון, גם ככה. אז לבוא מהצפון לנתיבות, ועכשיו אני נוסע לפתח תקווה, זה רק כי הקדוש ברוך הוא באמת רצה להגיד לך, הנה אני איתך. רצית להביא מישהו? המישהו הזה, אני אפנה לך אותו. איך אני אפנה לך? אני אגרום שאיזה מועמד קורונה, מה שכמעט אין מועמדים, בתקופה הזו יהיה מועמד קורונה, ידחו את השיעור לשבוע הבא, ורונן יבוא ל... יהיה בסדר. זה אמונה. לכל המשפחה היקרה, שתמשיכו לאהוב אחד את השני אהבת חינם, לשמוח בשמחה אחד של השני. כיף לראות שבאתם לשמחה, להודיה, לאירוע. יש כאלה מקבלים הזמנה, שוב אירוע, סייה. אומרת הגמרא, מי הוא אוהב בני אדם? ששכנו קונה דבר חדש ושמח בביתו כעל ביתו. עכשיו שכן שלך קנה אוטו, אתה אומר לבת שלך, בוא נדיג מנגל, אבא מה קרה? שכן קנה אוטו, זה יהודי. כן, אבא, מה קרה? השכנה היא ממול, נולד להם נכד. נו, ותדליקו מנגל. מה מנגל? עושים סעודה, למה? מה קשור? מה זה מה קשור? שמח להם, צריך להיות שמח לנו. אתם שמחים בשמחה שלנו. אשריכם ישראל, ברוכים תהיו, היה לי כיף, היה לי תענוג. נהניתי מכל רגע. מי שבבית צופה בנו ורוצה להזמין שיעור תורה, לסעודת דיה, לכל אירוע ואירוע, לכל מקום ומקום, 052-977-1033. או 054 לאילן, 5566-028. היה לי תענוג איתכם. עודו להשם כי טוב. תודה רבה שהייתם, שמעתם. תמשיכו לאכול וליהנות, להתחזק, להתקדש, ולהיות אוהבים אחד את השני. רבי חנניה בן הקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא לזכות ישראל. ולפיכך רבה להם תורה מצוות שנאמר, אדוני חפש למען צדקו. יגדיל תורה ויאדיר קדיש.